כלום. יש פה מכבסה של מילים שמשתמשים בה, שגם משרד האוצר בא ואומר היום, זה הכל בגלל משה כחלון, בגלל תוכנית למשתכן, ואחר כך מה הם עושים? הגרלה. מה זה הגרלות האלה? מדינה עושה הגרלה? מתחילה, יש לה מערכת משופשפת של פקידות בכירה שצריכה לעבוד. להתחיל ולא בירוקרטיה. אי אפשר על כל בניין להתחיל 100 מסמכים לחתום בימין ועורך דין ומישהו אחר. מה בכל זאת יכול לעזור? את חושבת שהסיפור של הריבית שעלתה כן יכול לצנן את השוק? מה פתאום? למה שזה יעלה? אם מחירי הדירות עולים ב-15% בשנה, זה יותר מ-15, והריבית עלתה מ-0.1 ל-0.35. מה? המחירי הדירות עולים ככה, ומחירי הריבית עולים ככה. למה להפסיק? אנשים לא מאמינים. לוקחים ב-13 מיליארד שקל משכנתאות בחודש. במרץ זה היה 13.5. זאת אומרת, כולם מאמינים שהמחירים יעלו. ומה, את יודעת מה קורה ברגע שאת קונה את הדירה? ברגע שקנית, עוד לא קיבלת אותה. וחתמת על משכנתה, את כבר לא רוצה שמחירי הדירות ירדו. כן. כי אז המשכנתה תהיה יותר גבוהה ממחיר הדירה. אז יש פה, וכלום, את לא שמעת את ליברמן, את לא שמעת את בנט, את לא שמעת את החליפי לפיד, אף אחד לא מתייחס לזה. שר השיכון מדי פעם באיזה חג אומר משהו. כן. כן, צריך לומר שזה גם כישלון של הממשלה הזו, וגם של הממשלה הקודמת, כי אנחנו היו מ-2007. כל הממשלות. כן. כל הממשלות שהיו ב-10-12 שנים האחרונות. ברור, זה ממש לא קשור. לא לזה ולא לזה. סטלה, תודה רבה לך. חג שמח. חג שמח. מיד נהיה בכל מוקדי הטיולים ברחבי הארץ, אבל קודם אנחנו רוצים לחזור לסיני. כך נראים שם תורי ענק היום, המוני ישראלים שמחכים שעות.